משתמש אל תיכנסו אליו. הסרטון הולך אתכם בלבד. היי, בגלל שלא ארצה לקטוע את הסרטון באמצע, אני ארצה לבקש שאם תאהבו את הסרטון, כל רשום, לייק או תגובה יהיה מאוד מוערך וייתן לי מוטיבציה להפוך את ערוץ האימה הזה לערוץ האימה הכי מושקע בארץ. אז תודה רבה, התחלנו. זה היה עוד לילה רגיל, כשמצאתי את עצמי גולש באינטרנט מחפש תוכן מסקרן. קראתי כבר המון סיפורים על חשבונות מקוללים, מיתוסים דיגיטליים ודברים שכביכול לא אמורים להתקיים. אבל יש משהו שתמיד סקרן אותי יותר מכל. סיפור האגדה על שם המשתמש 666. שמעתי על זה לא מעט, אבל תמיד חשבתי, זה סתם עוד סיפור מזויף של איזה בחור משועמם באינטרנט שמנסה להפחיד ילדים קטנים. אני יודע מאוד סקפטי, אבל אף פעם לא רציתי להתגרות בגורל. אבל באותו לילה הארור הזה, החלטתי. הפעם אני לא אתן לזה לעבור לידי. רציתי לראות בעצמי אם יש אמת מאחורי כל ההפחדות האלה. אז נכנסתי ליוטיוב בשורת החיפוש, עם קצת חשש וקצת סקרנות. הקלדתי 666. לא ציפיתי שמשהו באמת יקרה, אבל לא ידעתי כמה אני הולך לטעות. הדף התחיל לעלות, וכמו שציפיתי, בהתחלה לא היה שום דבר חריג. אני זוכר שחייכתי לעצמי, קצת מבטל את כל העניין, ואז זה קרה. המסך התחיל להבהב, התמונה נטענת לאט מדי, וזה לא היה רגיל. חשבתי שזה אולי בעיה באינטרנט, אבל תוך שניות הבנתי שמשהו לא בסדר. הווידאו הראשון היה עם כותרת שלא הבנתי בכלל, כאילו מישהו כתב עם אותיות שהיו קרועות וחסרות צורה. ומה שהיה גרוע יותר, התמונה הממוסרת הייתה של פנים מבועטות לגמרי, עיניים ריקות ומדממות, עם מבט חד ונוקב שהפך לי את הבטן. לחצתי על הסרטון, ופה התחיל הסיוט. הסרטון התחיל להתנגן, אבל הוא היה כל כך מוזר, כאילו הוא נחתך ממספר סרטים והודבק ביחד. אני זוכר שהיו שם קטעים קצרים של פרצופים שצעקו, בלי קול, דמויות מעוותות, ועיניים אדומות שנדלקו ונכפו על המסך. אבל הכי מוזר היה שהמחשב שלי התחיל, איך אני אסביר את זה, להשתלט על עצמו. הסימן של העכבר זז לבד. ניסיתי ללחוץ X כדי לסגור את החלון, אבל שום דבר לא עבד. ואז הקולות התחילו. לא יודע אם זה היה מתוך הסרטון, מהמחשב עצמו, אבל זה הרגיש כאילו הקולות יוצאים מתוך הקירות מסביבי. היו שם לחישות, מילות ג'יבר, ואז קולות סטטיים, ופתאום צעקות חדות שגרמו לי לקפוץ מהכיסא. ניסיתי בכל הכוח לכבות את המחשב, לנתק אותו מהחשמל, אבל שום דבר לא עזר. המחשב כאילו הפך להיות חלק מהסיוט הזה, ואני הייתי לחוד בתוכו. המסך נהיה כהה, ורק הוידאו המשיך לנגן. הדמות שהייתה בסרטון, עיניים ריקות, פרצוף מת, התחילה להביט בי בצורה ישירה, כאילו היא יודעת שאני צופה בה. בהתחלה זה נראה כמו רק סרטון, אבל אז שמתי לב שהיא מתקרבת אליי. הייתי כל כך מפוחד שהייתי חייב לשכנע את עצמי שזה רק סרטון, ולכן החלטתי לזוז ימינה עם הראש. אני יכולתי להבטיח לכם שהעיניים של הבן אדם הנורא הזה עקבו אחריי. פשוט בעיתי במסך, כי פחדתי שברגע שאסתובב משהו יתפוס אותי בחיים האמיתיים. לאחר מה שנראה כמו נצח, המסך לפתע נהיה שחור והמחשב נכבה. חשבתי שזה הסוף, שהסיוט נגמר. לאחר שנרגעתי ושכנעתי את עצמי שזהו, זה נגמר, ניסיתי להדליק את המחשב שוב, אבל לרוע המזל טעיתי. התמונות מהווידאו נתקעו שם על מסך הפתיחה, כמו חותם של הכללה הזאת. הכל היה אבוד, הדפדפן לא טען, הקבצים שלי נעלמו. הייתה תחושה כאילו זה הותיר עליי סימן על המחשב שלי, ואולי גם על החיים שלי. מאז אותו לילה, שום דבר כבר לא אותו דבר. זה אולי נשמע קצת קלישאתי, אבל המחשב שלי נהרס, והייתי צריך להחליף אותו, וזה לא פתר את הבעיה. לפעמים, כשאני שומע רעשים מסוימים בלילה, אני יודע שזה הרעשים ששמעתי בסרטון. אתם אולי לא תאמינו לי, אבל זה אמיתי. אני יודע את זה. הוא עדיין עוקב אחריי. הוא בדרך אליי. יש לילות שבהם אני חולם על הדמות הזאת, עם העיניים הריקות והמתות. היא חוזרת לבקר אותי בחלום. אז כן, זה מה שקרה לי כשניסיתי להיכנס לחשבון שם משתמש 666. ואני אומר לכם עכשיו, אל תעשו את זה. לא משנה כמה אתם סקרנים, זה פשוט לא שווה את זה. תאמינו לי, יש דברים שפשוט עדיף להשאיר מאחורי המקלדת. רוצים להמשיך לצפות? תחצו כאן.